הוויה, אלא זה חיזון בהוויה. או, אם אומרים ככה, אז אני רוצה להשתמש ביסוד הזה בקידושים. שכל הבעיה בקידושים, שהקידושים גם, מה זה לקדש אישה לתת לה כסף? לקדש אישה לתת לה, זה, אולי שטר זה אחרת, אבל גם שטר. זאת אומרת שבלי, אני עכשיו לא מדבר על חמלכים בכלל, אני מדבר שהמעשה קידושים לא יכול להתקיים כמעשה קידושים, ועוד פעם, לא כמו, אפשר להגיד לשם, כמו הרב מפדו, זה שם שאומר שאם אין עדים זה שחוק, זאת אומרת, העדים ראו והם לא ראו את העדים. רשב"א זה לא משהו, עכשיו אתם לראות בצד העדים, יש שלוש שיטות שם, או זה מועיל, או זה לא מועיל בגלל שזה שחוק, נפקא מינה עם שתי עדים פצועים, ושתי עדים שרואים מבחוץ, ואם לא טועה, אז יש אומרים שזה כן יחול בגלל שזה לא שחוק, אבל לפי הרשב"א זה לא יעזור, בגלל שאנחנו צריכים לראות שהם ראו את המעשה עצמו, שהיו בהם בזמן המעשה. אבל יש פה, אני לא, זה לא, אני רוצה להגיד פשט אחר. זה לא שזה חיסרון בריצינות בגיבור מוסדת של המקדש והם מתקדש, אלא שהעדים הופכים את המעשה למעשה, ובלי זה אין לו משפשוט, אין לו אחיזה במציאות כדי להיות מעשה קידושים. זאת אומרת ככה, כמו, אני רוצה להגיד, אני אומר את זה, כמו צריך אמירה, עכשיו זה נורד לי חידוש, שזה הפשט באמירה בקידושים. למה צריך אמירה בקידושים בעיקורי? אפילו שהוא אין הדס 100%, בגלל שהמעשה הוא קלוש כמעשה קידושי. מה זה לתת כסף לאשתך? מה זה? מה הקשר? תיקח גוי, הוא לא מבין מה זה. תיקח אחד שלא נותן, תיתן איזה... עכשיו הגויים למדו ממנו שאתה בא מכאן, אבל אם תיקח איזה מישהו שבא מפלנטה אחרת, הוא רואה, הקודש מביע אולי זה אחרת. מביע זה הבעיה, אני אדבר עוד פעם על זה. אולי מביע לא צריך, תראה. מביע זה חיים. לא, אבל לא צריך חיים. אבל נראה למה, אני לא צריך עדים כדי שיהיה מעשה, עוד מעט נראה שזה לא קושר. אבל במקום הבצל, אני אומר שלא צריך עדים בקידושים ביה מצד המעשה. זה מצד משהו אחר שזה עדים. מצד המעשה, למה צריך עדים בקידושים או בשטר? זה לא בגלל אחרים, זה לא בגלל חמלכינה, זה לא בגלל חלוץ איסור על כולם. זה מדין, זה גם מדין של להוות את המעשה, בלי זה המעשה אין לו שום. זה הפשט באמירת קידושין, הרי את מקודשת, לפרש את המעשה כדי לתת לו הוויה, וזה הפשט שצריך שתי עדים שהמעשה נחשב מעשה בגלל שבתודעה של שתי אנשים שרואים את זה, שמפרשים את זה כזה, זה נותן כוח, אומץ, הוויה למעשה שעושה. בלי זה אין פה מעשה קידושין. הדת של העדים, בזה שזה קיים בשתי עדים כמציאות של קידושין, זה קידושין. אולי זה הפשט, זה עומק הפשט ברב חיים. הרב חיים אומר שבאדם צריך שתי עדים בדבר שבערב, הוא אומר שאם זה מציאות, זה בא ממילא כמו עיוור כחליצה, שלא צריך דס, זה לא צריך שום דבר, אז זה לא צריך שתי עדים בקיומים. ואם צריך לקדש על ידי, אם זה דבר שאתה צריך לשים חלוץ, פה זה יש שתי עדים, מה יש שתי עדים? אולי זה עומק אפשר, הוא לא אומר את זה, אבל אולי זה עומק אפשר. אם זה המציאות חי בפני, אם זה המציאות, לא צריך לבנות שום דבר, המעשה קיים בפני עצמו לצריך עדים. מה שאין כן בזמן שאתה צריך לבנות מעשה, לייצא חלוץ של ערבה. פה, בלי עדים, המעשה הוא לא קיים, זה שום דבר, זה פשוט, אין לו הוויה מפני עצמו, העדים אוספים את זה למעשה ערבו. או, אם זה ככה, אני עכשיו מבין, הקושה שלנו ביוד, אמרנו ביוד, ביוד, אין עדים במעשה, יש רק עדים בחלויס. אבל אני שומע, אני אומר שבכל קידושים יש שני דינים, וזה גם יתרש להביע. יש דין אחד שצריך שתי עדים, כדי להפוך את המעשה למעשה קידושין, ובלי זה אין עדות ואין מעשה קידושין, ויכול להיות שבקידושי ביה לא צריך את העדים להפוך את הקניין קידושין בביה כמעשה קידושין, בגלל זה, זה ממש מציאות, זה מציאות של אישוס שעובר לאישוס. אז למה אני צריך עדים? אני צריך עדים גם לדבר אחר, אני לא מעט, שמה זה אפשר לחבר, הנה, אני צריך עדים כדי, יש עוד דין בקידושין, שבגלל שהקידושים חלים על כל עם ישראל, חלים על כולם, לזה המהות של הקידושים, אז זה אתה לא יכול להכיל חלוס על כל אחד ואחד בעם ישראל. כמו שאני אומר עכשיו, עליכם הזה הוא תורף. אז אין לך כוח להגיד שזה תורף. אני אומר שעכשיו, היין הזה הוא ניסר, אין לך כוח.
כדי להפוך דבר שהוא מותר לכל העולם, לכל עם ישראל, שיהיה אסור, צריך עדים. אין לך נמל ניסורים. לא, אני אומר רק לגלות, לבירו, לא להפוך, לא לייצר. פה אתה צריך לייצר, זה חשוב מה שאתה אומר, אני אומר. מה שאתה אומר זה רק מתאר גם קושה של הקרץ יעקב על הקסמות. בגלל שהאקסס קורא קושה על הקסמות. רגע, בואו נהיה לאט לאט. קודם כל, מה שחשוב, יש פה זווי עדים. צריך שתי עדים, לפעמים, כדי להוות את המעשה קידושים. צריך שתי עדים כדי להפוך את האישה הזה לאסור לכל העולם כולו. או להפוך אותה לאסור לקרובים וכולי וכולי. לשים איסור על כל העולם, הוא לא יכול לעשות את זה לבד. זה זווי דינים. עכשיו, למה זה מתארץ על היהוד? זה מתארץ על היהוד. בגלל שהיהוד, המעשה מכירה קיים כמעשה מכירה. המכירה לא צריך הוויה, הוא מכירה של שם, עכשיו שכלול במעשה המכירה, אז לא צריך עדים. ולאסור על כל העולם. צריך. בגלל זה בסוף הוא צריך להגיד, לפני היהוד, לפני שתי עדים, אני מעיין אותך. למה הוא צריך שתי עדים פה? לא לעשות את המעשה. הוא צריך שתי עדים לחלוי, לעשות אותה לכל העולם כולוי. אבל המעשה, לצד המעשה לא צריך עדים. בגלל שהצד המעשה הוא קיים לפני עצמו. מצינו בטרם. מה עשה מחירה? לא כל מעשה קידושים. אבל המעשה מחירה הוא יכול... יש פה שני מעשים. מצד המעשה קידושים יש לך שני עדים. המעשה מחירה הוא המעשה שיכול להפוך כל רגע לקידושים. זה בסדר. המעשה מחירה נותן לו הוויה. אמרנו שכל... הצד הראשון, הדין הראשון לקידושים, שקידושים זה שום דבר. זה אוויר. זה אישו, זה אישו. האישו זה לא על ידי נציאת כסף או שטר שאתה עושה אישו. אז כדי לעשות זה, צריך שתי עדים כדי לתת דבר. אבל אם המעשה קיים מצד עצמו כמחירה, והמחירה הזה אתה יכול לתרגם את זה בקידושים, אז עכשיו המעשה לא צריך, המעשה מחירה קיים, ומה אחרי זה אתה יכול להפוך את זה לקידושים. אז בזה שאומר, איך הוא עובר אותה לקידושים הזה? בזה שאומר, אתה מעיין, זה רק חלוי. זה לא צריך, שתי עדים זה מספיק. בגלל שהמעשה קיים בפני עצמו. או, זה גם עכשיו אני מבין, עכשיו גם בייסורים. מה? הוא קיים כמעשה מחירה, לא כמעשה קידושים. איך הוא יכול להתהפך למעשה קידושים אם לא ראו אותו מעשה קידושים? אם יש צווי דינים, יש גם מעשה קידושים. אז אני אומר, זה טוב מאוד. למה זה טוב מאוד? בגלל שאני אומר, או, זה חשוב מה שאתה אומר. אני רוצה להסביר שחב לחיים בקסוי, שהוא לא כמו שכולם יבינו, בגלל שזה חב לחיים. אלא בגלל שהמעשה יש לו מעמד שבעצם הוא משתייך לכל עם ישראל. צריך שתי עדים, זה החבלה הכי. לא צריך להעיד אחר כך, זה ממלך. הם לא צריך להעיד. אתם כולם הבינו שמה פשט חלון שהם צריכים להיות כל הזמן פה. ואם יש שתי עדים מצים אחרי שתי עדים. אתה מקדש את הבת שלך. אתה מקדש את הבת שלך. אתה מקדש את הבת שלך אם אתה לקח שתי עדים ראש 60 ושל שפות 90 מכובד מאוד. והוא בן 95, אתה יודע שהוא שעוד 10 שנים לא יהיה פה. ואתה רוצה בזאת השם שהיא שהבת שלך תחייה מהרשת, אז לא יהיה לך עדים את רוב החיים שלה, ולא ראינו שלא מקפידים על זה. לא זו מקפידים על זה בכלל. למה? בגלל שאמצע זה דבר, אין דין שצריך שהעדים יהיו כל עולם. צריך שם ישמע. כאן לא שייך כי הם נפסלים. לא נפסל, בשבת הקים של בסדר. אז אני אומר, לא שייך, אין כזה דין ששייך. אני אומר שכדי שהמעשה שלך חל ושלך כוח לעשות אותה לכל העולם, הוא לא צריך שתי דין כשרים, זהו. מה קורה אחר כך זה בגלל השם, לא בידינו. אין כזה דין ששייך. ומי אמר שזה דין ששייך? כל המשמעות זה כדי לסתום, אז דבר מותר. זה נגמר, זה לא משמעות. לא, אני לא מתאמן. זה מספיק שיהיה, זה בדי ככה. שלא צריך במאה אחוז שיהיה לעולם כזה מברש שיש לך. מה? מה? זה מה שיש לי לך. אפשר להגיד ש... אבל הוא חשב את העניין של הקידושים. בגלל ש... הפשט שלך להכין את זה לא כדי לברש. זה אני מתארץ גם הקושיה של הקסל של השפחה שזה חב להגיד לשיר, לא אכפת לי שזה חב לשיר בגלל שהקסל אף פעם לא אמר אם זה חב להכין זה מנתחל את הקידושים זה סימן שאתה שם חב אתה משחרר אותו, זה מעשה ביזנס, זה לא מעשה איסור ממילא יש איסור, ממילא יש איסור, אכפת לי לא צריך עדים לזה. לא צריך עדים בזמן שהשחרור הוא לא מעשה חל או סיסור כל עם ישראל. עכשיו שאני, זה כמו שאני עכשיו קונה חלב. אני קונה חלב, אני קונה לחם. גם תגיד פה, רגע, אתה מפעיל איסור כל עם ישראל, איזה איסור גזרה?
אני עכשיו זוכים להפקר, זה עדין? מה אתה עושה? אני מפעיל איסור על כל הנסחול, שמה? שעכשיו מי שיקר אותך זהו גזר, ואין כזה דבר, למה? בגלל שהמעשה שלי הוא מעשה קניין, וזהו נטו. עכשיו שיש ממילא איסור על כל הנסחול, זה לא אכפת לי. בזמן שמה שאני עושה זה הפעלת איסור על כל הנסחול, זה הפשוט לך והכי עניין מקסורי. אולי זה לא פשוט מקסורי, לא יודע, אבל אני רוצה ככה להסביר את הדברים. אבל אם זה ככה מסבירים את הדברים, זה אפלה ופלא. זה עושה שאין לנו, כל הקושות שאנחנו עושים עוד אופלים, קודם כל. בגלל שזה לא פשט חב להכיני בפשט שבאופן טכני, באופן שאתה עכשיו עושה רע למישהו אחר. זה לא פשט. זה הפשט שאתה מתערב בעולם האיסור שלו, ואתה חב בזה שאתה בורא לו איסור חזיר שהוא לא רוצה שיהיה. אתה עכשיו הוא מביא לי שזה, זה היה מותר, אתה עושה את זה, אתה לא יכול. אבל אם אתה קונה דבר, וממילא זה אסור, אין שום בעיה. אתה משחרר לבין, ממילא זה אסור, אין שום בעיה. המעשה שלי הוא לא מעשה חלוס איסור, המעשה שלי הוא לשחרר לבין, אין שום בעיה. זה צריך להבין. זה גם מתארץ חושייה חזקה של הכנס יעקב. הכנס יעקב שואל אקסרס, הוא אומר, רגע, אקסרס אומר שזה חברתי, זה לא טוב, לא מובן, אומר הקלאסיה, לא מובן דבר. גם בקידושים, אם אישה וישבעים ואומרים, אנחנו היינו מקודש, מאמינים אותם, הם נאמנים, אם הם אומרים שהתקדשו עם שתי עדים. אבל זה חבל להכין, אתה עושה אותו על כל העולם? לא, זה רק שווה ענף שהם, רק הם עצמם יהיו אסורים, לא, זה לא יתפוס את הכל העולם. לא, אבל אקסוי שאומר, זה לא שווה ענף. כן, הוא יודע את זה. אבל אני אומר שלא צריך את זה. אני אומר, בגלל פה הוא לא עושה חלוס. הוא רק מגלה. הוא רק מגלה את המציאות, הוא לא עושה חלוס. כל המעכב של שביל חתירנים שלך והנה זה בזמן שבחלוס שלך אתה מפחיע, אתה מוסיף איסור על עם ישראל, אתה לא יכול. כשהגמרא אומר את זה כלפי האוידוי, מה הגמרא מתכוונת? באוידוי הוא חב להכין. וגם כן רק גילוי. מה אתה אומר? הגמרא אומרת את הביטוי שלך להכין רק על ההודעה, שזה גם רק גילוי שהיה קידושין. אז זו ההבנה האחרת שלך להכין באמת. שהגמרא בדף בעמוד שם אומר. יכול להיות שיש גם עוד דין שלך להכין, אבל לא דין שלידי קיום זה ודאי לא הפשט. כדי שידי קיום, יש אולי לבירור יש עוד פשט, אולי לא אפשר להאמין אותך, וזה חייב להכין, אבל לקיום זה פשט אחר. עכשיו, לפי זה, אני רוצה לסיים, לפי זה, אוקיי, זה גם, זה קצת יותר קשה, אבל אולי זה כן טוב. אולי זה גם מתארס על הקושה שלה, כשאנחנו סמר על גבי החברך בנותם ועדי מסירה. בגלל שם, באמת, לא הבנתי גם זה, אנחנו סמר, אולי יש לנו שמשתמע. שהקושה שהוא שואל, זה קושה של הטוספוס. טוספוס אומר מפורש שזה חווה הכי טוב. כן? הוא שואל, אם הראשון היה, סליחה, אם האישה שהוא מגרש עכשיו אותה, הייתה כבר גרושה, אז זה לא חייב להכין לכהן. ומה אומר טוספוס? זאת אומרת, מפורש. למה הודעת בדין לא מועיל פה? בגלל כמדין דון, בידי חתימו במקום הודעה. אבל בקידושים וגירושים לא מעניין הודעת בדין. משום דרך אמר להכין. וקידושים עשה לה הכהן, וגירושים עשה לה הכהן. אז רגע, לא הבנתי למה הקסט שואל, זה רק על הקסטורית. זה קושר טייס, על כהן, לא בגירושים שניים, הוא לא עושה על כהן. למה לא מקשה את זה אם יש, לא הבנתי. למה לא מקשה ישר את האספס. אבל לפי מה שאנחנו אומרים, אולי, זה קצת יותר קשה, אבל אפשר אולי להגיד, זה נכנס לפחות, שאפשר להגיד שחב להכין זה לא מושג אקטואלי שצריך להיות חב להכין. זה מהות של מעשה. מעשה שבמהותו הוא נוגע לכל עם ישראל. אפילו אם עכשיו, במה שאני עושה עכשיו, אין לו אפקט עכשיו, אבל בעצם הוא מעשה שהוא חל על כל עם ישראל. זה צריך שתדעי, זה הפשט של חב להכין. זאת אומרת, יש חב להכין אפילו בלי חב להכין. זה קצת חידוש, אבל אולי צריך, אבל מכל מקום צריך להגיד את זה לטייס, מה אתה עושה את זה עושים בקושה של האור שמח? למה לא כשאני כאילו, אז לא יודע, אני לא יודע. מי שיאמר שצריך להגיד... מה?
או, עכשיו לפי, מה אתה אומר? מי שיומש את העדים לנישואין, עדי קיום לנישואין, אז הוא חייב להגיד את זה, כי נאסרה כל העולם בקידושי. הנישואין זה רק יתר לבא. אז אם... איפה היית שאתה עדי קיום לנישואין? עם נישואין? לא הייתי, אם יש כאן את הדומה. אבל לא, מה הוא עושה פה? מה הוא עושה את הפקולה? לא, בגלל שחנק, לא, יש את נפש, בחנק, בסקילה וזה. כן, כן. אולי בגלל זה הם אומרים את זה, בגלל שיש הבדלים. או, עכשיו, אני רוצה חידוש גדול, אני חושב שזה קרוב לפשט מה שאני אומר. לפי היסוד שאמרנו, אבל הבעיה היחיד שזה נגד האחרון. אבל אני חושב שבפשט בראשי זה נכנס 100% בפשט. לפי היסוד שאמרנו, אני רוצה לומר, ככה להסביר מחלוקת של הפופו ורב קהל. שרב כאן הסובב שיש זווין דידים, והפופ הסובב שיש רק גיליון מה. מה כתוב? שאין אחד מהחושו זה שום דבר. אז אמרנו שבכל קידושים יש זווין דידים. יש דין שהצטי דידים מהווים את הקידושים. יש דין שני שזה מפריד חלוס על כל העולם כולו. אם אומרים ככה, יש פה עניין שהבירור עופר לקיום. זאת אומרת, בקידושים, זה הפשט שמהווה. שהבירור אם אתה לא, אם אין פה צה לברר מה זה, זה לא קיום. זה מה שהסברנו באמת. שהבירור הוא מקיים. בגלל אם אתה לא יכול לברר את הקידושים, זה לא קידושים. הדיבור זה כדי לברר מה זה קידושים, וזה עיקורי. העדים זה כדי לברר מה זה, אז העדים בירור, אין איזה קיום. בגלל שבלי בירור אין קידושים. אם זה אפשר. ויש עוד דין שהוא לא קשור בכלל לבירור. שבעצם זה עושה על כל המסבור הקודות. אם זה ככה, אז יכול להיות שעד אחד, אולי זה הסוד חוששי מקידושים, גם הרב פאפה לא אמר מהחוק. מה קורה? אני רוצה להגיד בפשטות, כאן מאוד, שרב פאפה לא מסכים, לא לומד דבר דבר בימנו. כמו הצד של ראשי של הספר. לא, שאין שלוש שיטות, אין שלוש שיטות בגמרא, רק שתי שיטות. ובאמת, הוא לא לומד דבר דבר בימנו לגבי קיום. ואין לו את הדין השני של כל עם ישראל, וגם זה קצת נראה בקושה של הרב ראשי. מה רב ראשי לא יודע את הפשוט הזה, מה דעתו? מה דעתו? בגלל שאתה לומד דבר דבר